ערב טוב רבותיי. במשך 15 שנה שימשתי, ואני מבקש לא לשמוע שריקות, שימשתי כיועצו המדיני ואחר כך כיועצו לביטחון לאומי של ראש הממשלה נתניהו. אוקיי. רבותיי, אני סחבתי את זה על הגב, אף אחד אחר. באותם שנים חובתי המקצועית בתור איש מודיעין הייתה לומר את הדברים כהווייתם. לא אם הם מוצאים חן או לא, לא אם הם טובים או רעים, אלא מיטב שיפוטי מה נכון, מה עובדתי ומה כדאי שיעשה עבור המדינה. לו הייתי צריך עכשיו למלא את אותו תפקיד ולבוא בפני נתניהו ולשבת איתו בארבע עיניים ולהגיד לו מה אני חושב ומה אני מייעץ, הייתי אומר לו, בן אדם, איך אתה מעז בעת הזו לפתוח עוד חזית מיותרת? מה פתאום הסיפור הזה של סיפוח? הסיפור הזה של סיפוח הוא עניין הפסדי שנועד לכישלון. אל תעשה אותו אפילו אם אתה רוצה בהצלחתו, ואני חושב שגם לא כדאי שהוא יצליח, כי הוא בסך הכל לא משתלם למדינת ישראל. והנה הסיבות. סתכל בן אדם כמה חזיתות רוחשות יש לך בתחום הביטחוני. הנושא האיראני שהעלית על ראש שמחתך עדיין מחכה לנו, והם מתקדמים, וזה לפנינו. הפעילות האיראנית בסוריה לא מפסיקה, וזה מחייב אותנו להתעסק איתה. החיזבאללה יושב על מאות אלפי הרקטות שהרמטכ"ל אמר לנו רק בראשית השנה שעלולות להיות מונחתות על העורף הישראלי ולגרום למהלומות כבדות. זה לא פתור. עזה, צוחקים מהריבונות שלנו, אתה מדבר על החלת ריבונות, תוודא שלא נכנסים לשמיים שלנו או מתחת לאדמה שלנו בעוטף עזה. איפה הריבונות שלנו ואיפה עזה? וכאילו לא די בכך, הפלסטינאים בשטחים מנתקים איתנו מגע ועלולים, והם לא שקטים, עלולים לעשות צעדים שעלולים לפתוח חזית שעלולה אפילו להיות אלימה. כל החזיתות האלה זה חזיתות בתחום החוץ, ועכשיו אנחנו ניגשים לחזיתות הפנים. המדינה כולה מטולטלת בגלל מכה אדירה שאנחנו מקבלים בגלל הקורונה. ציבורים שלמים עוברים טרגדיות, מפעלים קורסים, החירום הוא אמיתי, וכמעט כל האנרגיות הממשליות ואחרות צריכות להיות מרוכזות בדבר הזה. אז במצב הזה שיש לך שתיים שלוש חזיתות קשות דחופות בוערות מבית, ועוד איזה חמש או שש חזיתות בוערות מחוץ, שלא לדבר על מה שיעשו האירופים או האמריקאים אם נתגרה בהם, זה הרגע שאתה רוצה ליזום דבר שהוא מיותר ונועד לכישלון? זה טירוף! אל תעשה את זה, בן אדם! אתה טוען שזאת הזדמנות? זה לא הזדמנות! משום שאם טראמפ יפסיד את הבחירות בעוד כמה חודשים, הכל יימחק. ואם הוא ייבחר, אז הוא יכול לחכות לך. אז דחה את זה לפחות לאז, אם בכלל אתה רוצה לעשות את זה. אבל עכשיו זה כאילו העיתוי הגרוע ביותר של הרעיון הגרוע ביותר, המזיק ביותר בשעה הזאת. ולכן, אל תעשה את זה. זאת הקריאה. תודה, ערב טוב.